לא, יו, קנמן, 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 אוי לרשע, אוי לשכנו, אוי לרשע, אוי לשכנו. הלו, לא ככה נהיים מפורסמים, לא ככה נהיים מפורסמים, לא ככה נהיים מפורסמים. תעקב לך כיסא יפה, אתה תשב, תיתן הרצאות, ואתה תהיה רב גדול, מה אכפת לך? לא, אתה שובר את השוק. לא, הוא לא כתב מספיק ספרים. הוא לא כתב מספיק ספרים, הוא לא כתב מספיק ספרים. הוא לא כתב שני ספרים. אוי, יקב, עוד כסף, אני אוהב אותך! אני אוהב את הכבוד! תרמדו אותי! תרמדו אותי! תן לי כבוד! תרשקו לי את רגליים! תבטלו אליי! תאהבו אותי! תעשו מה שאני רוצה! תן לי את הכסף! תסתכלו עליי! תאהבו אותי! תרמלו אותי! איזה מה אתה גנוב? אני פרס לי בביתי! אתה לא רודף כבוד אמיתי אתה. אני יודע, לקוטי מורה. רודף כבוד של שקר. אני רוצה שאתה תאהב אותי. רודף כבוד של שקר, זה מה שאתה. אתה רודף כבוד של שקר. אוהב אותי. גם אחר מוי נול זכו לטועים. גרורים כל הרשויים, מה שמעניין, כל האמות וכל הבא מלאס. אמן. שרודנו אמר שמה שבא בקלות, זה מה שצריך לעשות, ומה שקשה לא לעשות. לא, עם זה. העיקר זה. Very good, יפה מאוד. אני מבקש, כל הכבוד וכל הגאווה וכל הכסף שבעולם, תנו קצת כבוד לראש הכולל. זה ראש הכולל, הוא רודף כבוד אמיתי. אתה רוצה קצת בירה? מותר לך? אתה בן 18? אתה רוצה לדרינקן? הבירה. הגויים לא נותנים לך. הגויים... הגויים. אתה יודע מה זה גויים? נישתי יהודים. גויים? גויים... עושים. הגויים... לפי הגויים אסור. ילד אסור. בירה. זה גויים. גויים זה לא יהודים. גוי זה לא יהודי. הגויים אומים ילד אסור בי. ככה גויים אומים. אבל אנחנו לא גויים. אנחנו יהודים. מצווה גדולה לעשות בנגים ולשתות הרבה. הלו! תרגיע ממהר, מה קרה? לא, אני עוד צריך הבאה. שם יש לי שמה... אוקיי, לא צריך. אם אתה לא רוצה, לא צריך. אני לא רוצה ללכת לאומן. למה לאומן? אני רוצה ללכת ל-770. יש לי עברי. אולי אתה אוהב את התם. חבד זה אמת, תצריך לבשר. שקוי. חבד זה אמת. תראה שהכל תהיה אם אתה אוהב את זה. המשיח. זה לא טעים, אה? זה מריר. חבד זה אמת. זה לא, זה בשביל המבוגרים. נכון? בוא חשב.
אבל יצאת, יצאת ידי חובתך, עשית טוב. במהג'ין, עשית מהג'ין מן מהג'ין. שיין, זה שיין. Was? Gib mir eine Kopfkette. Aber wie ist auch nur noch? Wie ist Schreiben? Wie ist es geschrieben, Nana? Oh. Ist da Nana. Jetzt noch allein von den Dreißen ab. Was? Nochmal? Von den Dreißen ab. Von den Dreißen ab. Ja, aber nicht schreiben danach. Das ist nicht so weit. לא כתבת מספיק ספרים בשביל זה. לא, צריכים לכתוב יותר ספרים. אתה מכיר אותו? זה מוטי עומר. מוטי עומר. קצת חופש. אמרתי, למה לנסוע לשוויץ או לתאילנד או להודו? כמו שנסוע למומן. זה יעזור שם. מכתום לדובי שובי. אין כיפה שאני רואה. זה הכל דף. אין מים אלא תויר. והבור ריק, אין בו ננח. אבל מפורסמים של שקר יש פה. כמו שלמדנו במשנה, לא בור ננח ולא עם ארץ חסי. Thailand. Then alle davon ist geschrieben im zweiten. Nach Mumen, nach Mumen. Alle davon. לא הכל, לא הכל, רק קצת. לא זכינו להכל. אבל הביצול זה אורך התגוד. מישהו רוצה,
תיקון, שיבוא אליי. שלום בית. אבל עם כסף, שיבוא עם כסף, מזומן. אני גם מקבל את כרטיס האשראי. שבע ויסם היה מתנוב, ימי התש ורואי, ורואו התש ורואי, המורוי ויואי נורים, הוי יאי, יאי, די, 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 די. איזה משיח שלא מקבל כרטיס אשראי. רבנו חי וקיים, רבנו חי וקיים. כולם לדעת. רבנו חי וקיים. צריכים גם מבצע אולי. לא יודע שרבנו חי וקיים, לא יודע. אל תעזוי ויסענו, אל תעזוי ויסענו, משיח, אל תעזוי ויסענו. אל תעזוי ויסענו. על מי? למי אתה עוזב אותנו? המפורסמים של שקר? אני אקח חצי משיח, משיח איתי הולך עם שתי המכנסיים לתוך הדבר. יש לו שני מכנסיים? אני רק שאתך איזה. חצי משיח. אוקיי, תגדל אותו. כל יום תשים עליו מים. בסדר. אתה רוצה להיות מפורסם כאשר אתה גדול? רב גדול? איזה טוב זה להיות. שווה, אה? שווה. יש privileges. בלי ידיים. אין לך מספיק כסף. צריכים מזומנים, מה זה? והיא אחרי הדברים האלה והפתק כובש את כל העולם.